הישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך, לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבביך, ושכחת את אדוני אלוהיך המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמיש, המאכיל לך מן במדבר, אשר לא ידעון אבותיך, למען ענותיך ולמען נסותיך, לטיבך באחריתך. ואמרת בלבביך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת את אדוני אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. והיה אם שכוח תשכח את אדוני אלוהיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים ועבדתם והשתחווית להם, חיידות יבכם היום, כי יעבוד תאבדון כגויים, אשר אדוני מעביד מפניכם, כן תאבדון, עקב לא תשמעון בקול אדוני אלוהיכם, שמע ישראל. אתה עובר היום את הירדן, לבוא לרשת גויים גדולים ועצומים ממכה, ערים גדולות ובצורות בשמיים, עם גדול ורם בני ענקים, אשר אתה ידעת ואתה שמעת, מתייצב לפני בני ענק, וידעת היום כי אדוני אלוהיך הוא העובר לפניך, אש אוכלה הוא ישמידם, והוא יכניעם לפניך, והורשתם ועבדתם מהר, כאשר דיבר אדוני לך.